טוב, אני נמצא פה בקניון ענק. What is the name of the mall? K? How you say? MBK Center. אוקיי, אני נמצא במול ענק, MBK Center, בקומה החמישית. קניתי עכשיו מצלמת וידאו של סוני חדשה עם כל הרכיבים, ועשו לי גם 15% הנחה ונתנו לי גם, חייבו אותי בכרטיס אשראי בלי לחייב אותי על 3% נוספים. הלכו עכשיו להביא מצלמה חדשה, לא זאת מהחלון, ונראה גם הולכים לתת לי מתנה, לדעתי גם נרתיק. זהו, וגם אני אקבל 6% החזר כשאני יוצא מתאילנד. אני מרוצה, יהיה לי לעשות. עכשיו אני אוכל להסריט את הסרטים בבית עבור tricks4u.com, סרטוני הטריקים, שכל אחד יוכל בעולם להיות ליצן רפואי ולעזור לחולים.